הלילה אני הולך. אני לא מתלונן. הגיע הזמן. עשיתי פחות או יותר מה שרציתי. זה לא הזמן עכשיו להתחשבן עם מה שרציתי, למרות שלא יהיה לי עוד זמן אחר. זה כמו לנסוע ברכבת ולהירדם בקרון. קולו היה ניחר, אבל שקט, רגוע. אני לא רעב, קצת צמא, אבל אוכל להסתדר גם בלי מים. הראש מתרוקן. ואם יהיה לי חלום בדרך לשם, הוא יישאר חלום. לא אוכל כבר להתעורר ממנו. איך אפשר לומר לאדם שאומר לך שהלילה הוא גומר, שאתה ממהר לחזור הביתה? הוא הושיט אליי את ידיו הארוכות, שהיו רזות וחברות, נגע בכפות ידיי, אמר שלום, ואני קמתי ממקומי. תקרא את הספר, אמרתי לו. מחר שוב אבוא. עכשיו אני כבר יודע את הדרך. אבל הוא רק אמר, תודה שבאת, תודה. תמיד אהבתי לדבר איתך. ידיו נאספו אל בטנו, עיניו נעצמו, חזהו עלה וירד. מאחוריי עמד כל הזמן האח המתנדב. הוא נרדם אמר, אתה יכול ללכת. התבלבלתי מהמדרגות וידעתי שהלילה הוא עובר. עולה לרכבת שאין ממנה חזרה. לא היה לי אומץ להתקשר למשפחתו ולומר להם שיבואו להמתין יחד עמו בתחנה. גם לי לא היה כוח לחזור אל מיטתו. עליתי וירדתי במדרגות, הגעתי למעלית, היא ירדה וירדה. לא ידעתי באיזו קומה לעצור. לא היה שם איש ולא היה את מי לשאול. ברור שכתיבה, לפחות אצלי, היא מבוססת על חוויות ואירועים, הייתי אומר אפילו אמיתיים. עם זאת, כאשר הם מגיעים לידי סיפור ולידי כתיבה, הם הופכים להיות דמיוניים, מפני שהדמות היא לא הדמות שלי, והדמויות שאני מתאר הן דמויות שאני הצבתי אותן במהלך הכתיבה. מה שעומד מאחרי הדברים האלה, זו חוויה וידע אישיים אמנם, אבל העיצוב שלהם הוא עיצוב בדיוני. ואני באיזשהו מקום האמנתי ועדיין מאמין שספרות צריכה לצאת מתוך החיים עצמם. החיים עצמם, זאת אומרת, מהניסיון של החיים עצמו, מתוך העבודה, מתוך החיים ברחוב, החיים שהם לא חיים גבוהים מדי. בתהילים מיצו את זה במשפט פשוט, אמת מארץ תצמח. זאת אומרת, כך שאני לא הצטערתי על כך שהייתי צריך לעבוד, ועברתי, עבדתי בסדום, ועבדתי באגודה לקידום החינוך על יסודי, ועבדתי, ועשיתי מילואים, ועשיתי פה. אני לא הצטערתי על כל הדברים האלה, כי בעיניי הם היו חלק מהספרות. אבל היה לזה מחיר. והמחיר הוא שאני פרסמתי רק 5 ספרים. מצד שני, וזה בהמשך לאמת מרץ תצמח, אני חושב ש צריך להיות אחראי בנושא בחירת המילים. ושכותבים סיפור, ושגם קוראים סיפור, כך אני גם שופט סיפורים, אז המשפט צריך להצדיק את עצמו. הפסוק צריך להצדיק את עצמו. זה לא צריך להיות איזה שפך של מילים שמתגבבות זו על זו, והן לא מספיק עומדות כמשהו הכרחי שנשאב מאיזושהי מציאות. בעיניי הספרות היא בסופו של דבר, אם מדברים על מאורע גדול, זה החייל הקטן, החייל הבודד,
שנמצא באותו מקום, ויכול להיות שהוא אפסנאי, ויכול להיות שהוא נהג, ויכול להיות שהוא באמת גם חייל, אבל העולם שלו הוא הרבה יותר מצומצם מכל אותם מאורעות גדולים שאנחנו מדברים עליהם. בסך הכל גם בנושאים הגדולים, האנשים כולם קטנים בשום מקום, לא קטנים במובן השלילי של המילה, אבל כל אחד נמצא בעולמו, וכל אחד מתמודד עם הדברים בעולמו שלו, ולפעמים ההתמודדויות שלו בכלל לא קשורות באופן מעשי לאותם דברים גדולים, והחיים הם הרעידות הקטנות האלה. זה מין רקמה כזאת של כל מיני דברים קטנטנים כאלה, שאם מצליחים לרקום אותה נכון, אז יוצרים איזשהו סיפור. כשאתה מתחיל לכתוב, אתה היית רוצה כבר להיות מאחורי העניין. אבל מאחר שאני אף פעם לא מרוצה עם מה שאני כותב, אז אני מעדיף לקרוא שוב מה שכתבתי, לתקן פה, לתקן שם. וכאשר אני גומר, אני חש איזשהו סיפוק מסוים. לא מי יודע מה, כי אני מרגיש תמיד, אני תמיד יודע איפה לא הצלחתי כל כך. ולכן, הרגשות שלי הם מעורבים. מצד אחד אני שמח שנפטרתי מהספר, אבל מצד שאני אומר, אוף, אני שם הייתי יכול לעשות משהו אחר, וכו' וכו'. אז, אבל אם אני מדבר בגדול, אני דווקא שמח לגמור. למרות שאני יודע שאם אני אחזור על הדברים, אני אולי אשנה אותם. ולכן אני גם בדרך כלל לא קורא את מה שכתבתי. כתבתי ופרסמתי, שלום לישראל. זהו.